טוב, שלום חברים, והיום הנה פרק של מכונית על שלט שקנו לי לפני חודשיים, ואני מאוד נהניתי ממנה וחשבתי אולי לעשות סרטון. אז יאללה, בוא נראה. טוב, זאתי המכונית. רגע. טוב, לא משנה. זאתי המכונית, כמו רגע, תכף תראו. הנה נראה לכם אותה מקרוב. עכשיו אני אראה לכם אותה מרחוק. הנה היא פה בצד. הנה. והיא בעצם מכונית שאתם יודעים, הם נראים לכם רגילות, אבל כשאני קניתי אותה גם חשבתי ככה, אבל כשהסעתי אותה בפעם הראשונה לחצתי על ההדק טיפה והיא פשוט עפה וסתם ככה זה. לא ידעתי את האמת, אבל די חשבתי שהיא תהיה ככה. די חשבתי כי עדיין קניתי אותה מחנות מקצועית לכאלו דברים, ועם חנות שיש שם טרקסס עם סוללת ליתיום שיכולה להישרף. הנה המתן פה, נראה לכם, שטוען את הסוללת ליתיום. הנה הסוללת ליתיום, וככה זה. טוב, בפעם הבאה אני אראה לכם איך היא נוסעת. בסדר? גם עליתי שתי סרטונים שהיא נוסעת. טוב, אז אני מקווה ללייקים, זה מאוד יעזור לי, וביי ביי.